יאו, מה קורה אנשים כאן 69 ואתם מאזינים לדי-ג'יי משה סבח, תן להם בראש, פאק! Kanchnu me mi gena, mi gena, gena, gena Mena, indien ku mena, indien ku mena, mena Sati istere kietam kes, mena kofi sulimes Sati istere kietam kes, mena kofi sulimes Kes kanchnu me mi gena בתוך הפוך הלב נפתח שום רגש לא יברח אוהב אותך כל כך בלעדייך עוד שנייה אני אצרח תבואי היום בואי אליי תאמרי לי שלום ספרי במבט תשאירי מקום בואי תפתי לי את השקר ואם את לא יודעת מתי תבואי היום תן לי קשה, את כמו יעלון
יושב כל הבוקר פה בידי החלון השם שמח חייך נחייך לגמרי ספל של קפה תמיד לבוש יפה במרפסת תופס את כל הרוח מהים אין לי סיבה לתפוס סרפנית שחק הרבה יש לך סיבה לחייך מסתכל על החצי המלא אז אני לא מתפלא גם כשיגידו ש... כולם מסתכלים עליי, עליי, עליי וזה לא בגלל שאני יפה לא מתייחס יותר מדי, די, די היה שלום לכם אתם מאזינים לדי-ג'יי משה סבח תן להם בראש פאק בוא נרוץ רחוק מיני רק כמה דקות להיזכר במקומות שאז היינו ילדים לא פחדנו סתם לחיות בלי המינוס הצעות בלי לתלות את התקוות כמו כביסה על חבלים כמו איזה שני מסוגעים בחוף שמרנו רגעים בלב שתינו את הנוף ואת היית יפה כמו פרח שאסור היה לקטוף רציתי רק לקטוף אותך רציתי לקטוף כמו איזה שני משוגעים בחוף שמרנו רגעים בלב שתינו את הנוף ואת היית יפה כמו פרח שאסור היה לקטוף רציתי רק לקטוף אותך רציתי לקטוף כמו איזה שני משוגעים סבח לא אל תתכנן לי דבר הוא אומר לי סגרתי נופש למחר אחי הוולי אני אחתה ענקית נפליג עם כמה חברים אם רק היה לי נשכח מההורים אני לא חשדתי בכלום הוא הפתיע כל קרה פתאום בבום הוא הציע ירד על הפרקיים ושלף והאדום את תנסי לי בייבי אני בחלום
קראתי ספר וראיתי סרט, הסדר יום שלי עובר אחרת, אני לוקח יותר את הזמן מאז שאת לא כאן. לקחתי כמה שיעורים בגיטרה, הייתי כמה שעות מול הים, אז אני מכיר את הלבד בעולם מאז שאת לא כאן. אל תשאלי, התחלתי לאשר וליהנות מהקפה, ועוד שבוע בעזרת השם אני טס לי למקום יפה, בדיוק שהתחלתי להבין מה אני רוצה מעצמי ובעיקר ממך, ומה הרגשתי בכלל כל הזמן הזה אליי. תוציאו רגע טלפונים, תפתחו את הסטורי רגע, בואו נעשה קטע שכולם יעלו ביחד ונראה איזה בלגן יהיה באינסטגרם. או טלפון, היא רק רוצה. תגידו לי שכולם בחוץ שאני אתחיל, זה חד פעמי, אני לא עושה את זה, שתדעו. יש לנו אפשר? Take a amiga, essa novinha é terrorista, é especialista. Olha o que ela faz no baile funk com as amiga. Olha o que ela faz no baile funk com as amiga. É muito explosiva, não mexe com ela não. É muito explosiva, não brinca com ela não. Olha a explosão quando ela bate com a bunda no chão, quando ela mexe com a bunda no chão, quando ela joga com a bunda no chão, quando ela sai o bumbo no chão, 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 chão. Quando ela bate com a bunda no chão, quando ela mexe com o bumbo no chão, quando ela joga seu bumbo no chão, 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 chão.